ברוכים הבאים בשם השם לקהל התמימים, ההורים היקרים שהגיעו להשתתף, כינוס סיום מבצע תורה תשע"ז והתחלת ופתיחת מבצע תורה תשע"ח בישיבה שלנו, ישיבת מאור מנחם ברחובות. תורמים, אם אין קמח אין תורה. המבצע הזה בקיץ, יש פה הרבה דברים, יש פה מתגברים, הרבה הרבה דברים שהיו, חברו לזה, מלגות כספיות. זה לא רק אלפי, אלא עשרות אלפי שקלים, והכל מתורמים. אז יישר כוח להם. ערב תדווה ולול, 120 שנה התייפיות עם חתמימים, לגאולה האמיתית והשלמה. בהתגלות של הרב תקף ומיד ממש יבוא ויגלנו בחפת וברחמים. לחיים לחיים. יופו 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 ירושלים.